אני ליאון, בן 44, עצמאי בתחום ה-AI, מתאמן פה כבר 6 שנים. אם היית פוגש היום את עצמך של 2019, מה היה הכי מפתיע אותו? לא השרירים, זה המשמעת. פעם הייתי פועל לפי חשק ותשוקה, היום אני פשוט בא ועושה. איזה יכולת יש לך היום שפעם נראתה לך מדע בדיוני? שקט, בהירות. פעם לחץ היה עושה לי המון רעש בראש. היום אני יודע לסנן הכל. איך הגוף מרגיש אחרי יום של 10 שעות מול מסך? הגוף חי, נושם, ולפעמים פשוט בא לי לעשות עוד אימון. מה ההבדל הכי גדול בינך לבין בני גילך שלא מתאמנים? האנרגיה. אנשים בני גילי, כואב להם פה, כואב להם שם. אצלי, אם כבר משהו כואב, זה השרירים בגלל שהתאמנתי. על מה ויתרת כדי להגיע לפה 6 פעמים בשבוע? על לקום יותר מאוחר, על אולי עוד רבע שעה. היום אני מתחיל את היום שלי אולי יותר מאוחר, אבל יש לי סדר. ולמה זה שווה? כי הספורט אפשר לי לפרוץ את כל התקרות זכוכית. אני רואה שאני מצליח פה, אני מתרגם את זה לחיים הפרטיים.